אני שירן, בת 28, והשנה הזו השנה הרביעית שאני מורה בכיתה תקשורת של 8 ילדים מקסימים על הרצף האוטיסטי, בבית ספר יסודי בקיבוץ קריית ענבים. זו השנה השנייה שאני לומדת תואר שני, תואר בחינוך עם התמחות בקשיי התנהגות, אחרי שלמדתי בעצם תואר ראשון בחינוך מיוחד גם פה בדויד אילין. המסלול הזה הוא בעצם מסלול יותר יישומי, שנותן המון דגש על השילוב בין התיאוריה לבין הפרקטיקה. הוא מעניק המון ידע ותוכניות שמגובות במחקר ומגובות בהוכחות, ובעצם התואר הזה, מה שמיוחד בו זה שהוא נותן כלים ליישם ולהתמודד עם קשיי התנהגות בשטח ובעצם בעבודה שלנו ביום יום. למדנו הרבה על המון מאוד, על הרבה סוגים של תלמידים ועל הרבה סוגים של קשיים, כי הקשת היא מאוד רחבה, ובעצם בתואר הזה אני מרגישה שקיבלתי כלים להתמודדות עם קשיים ועם סיטואציות שאתה נתקל בהם רק כשאתה מתחיל בעצם לעבוד. ובעבודה שלנו כמורים אנחנו נתקלים בדברים שלצערי לא תמיד אפשר ללמוד אותם מראש, והתואר הזה נתן המון הכוונה להתמודדות היומיומית שלנו בעבודה.